אני עירית יציב, מעצבת טקסטיל בוגרת שנקר. מאז ומתמיד הרגשתי משיכה לעבודות רקמה, ובמיוחד לרקמת צלבים, אומנות עתיקה שאת שורשיה אנחנו מגלים בתרבויות שונות וביבשות שונות, הן באירופה, באסיה ובאמריקה, ושהייתה לי מקור השראה. אומנות זו, המשלבת אותיות ומוטיבים אחרים, שימשה חלק חשוב מהכשרתן של נערות, והיוותה חלק מחיי החברה של נשים. בעבודתי אני מגשרת בין אומנות ישנה זו ועולמנו המודרני. אני ממשיכה את הדרך, אך יוצקת לזה משמעות עכשווית. אני משלבת בכל עבודות הרקמה שלי אותיות עבריות, אותן עיצבתי בעצמי, והן מאפשרות לי ליצור עבודות אישיות ובלעדיות המותאמות לדמות אליה מכוונת העבודה, בין אם זה לרגל לידה של ילד או נכד, לחתונה, או לכל אדם שנרצה להביע לו את אהבתנו. המאפיינים האישיים והייחודיים לכל אחד נרקמים בשלל צבעים והופכים לכלל עבודה אישית ובלעדית, אחת ויחידה. מי שמחפש מתנה אישית המותאמת למקבל ורק לו, ימצא מענה ביצירתי. עירית רוקמת לך או לך 0544 715 627